נפתח את הרצאות הכנס עם הרב יצחק לוי שהגיע מטעם עמיתים לטיולים. הרב יצחק לא רק מלמד תנ"ך זה שנים רבות במסגרות רבות, אלא גם חי את התנ"ך, כדברי אלוקים חיים הרלוונטיים לנו היום. בראש ובראשונה נעסוק בסיפור התנ"כי ובשמואל הנביא, אשר מנהיגותו וגבורתו צמחו פה בשילה. תודה רב על המאמץ לבוא אלינו לרחוק. אנחנו נעסוק בדמותו של שמואל הנביא, שהיא דמות... אני שמה לך פה שעון, שעון שהרב ידע מתי... שהיא דמות מיוחדת במינה, דמות גדולה. דמות שנמצאת בין שני פרקי זמן מאוד שונים, בין תקופת השופטים לתקופת המלוכה. בתקופת מעבר קריטית אחרי חורבן שילה. חורבן שילה כידוע לא מוזכר בספר שמואל, מוזכר בתהילים ע"ח, מוזכר בספר ירמיהו פרק ז', אבל זמן קצר אחרי התחלת נבואתו של שמואל חרב המשכן בשילה. חורבן משכן שילה זה דבר דרמטי. על פי סדר עולם רבה, המשכן היה בשילה 369 שנים. זה לא איזה עוד פרט קטן. נכון, המעמד של שילה לא היה מן הטובים. המציאות של עבודה זרה שהייתה כל תקופת השופטים, המציאות של ההנהגה לשילה, של בני אלי, הייתה מאוד לא פשוטה. אבל עדיין, לראשונה יש מציאות כזאת, שיש משכן שנמצא 369 שנה, שנחרב. זה דבר מאוד מאוד משמעותי. זמן מאוד קצר אחרי התחלת נבואתו של שמואל, התבוסה הגדולה באבן העזר, השבי של הארון, בני אלי נופלים, זמן קצר אחרי זה אלי בעצמו מת. בתוך 20 שנה, לפי הפסוקים, יש שינוי דרמטי בכל המישורים, במובן הרוחני, במובן הצבאי, במובן השלטוני. לא במקרה חז"ל דימו את שמואל למשה ולאהרון. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. בפשטות הפסוק הכוונה שהוא כמו משה ואהרון בעניין של קריאת השם. אבל חז"ל מבינים שזה הרבה יותר מזה. הוא שקול כמשה ואהרון. יש בו צד שהוא מייצג בו זמנית את ההנהגה של משה ואת הכהונה של אהרון. ננסה עכשיו לפי תחנות שונות לראות מהי הדמות הזאת. קודם כל הולדתו. הולדת על פי השם. כן, גילוי אלוקים מיוחד אחרי הקרות. לא במקרה חז"ל מצאו לנכון לציין ולהסביר נקודה מאוד עמוקה במדרש שכולנו מכירים. שאלה מה עשה הקדוש ברוך הוא את האימהות הקרות, כי הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. הבנה פשוטה היא שתפילה תכליתה להביא תיקון לעולם. העולם הוא לא מתוקן, הוא לא מושלם. התפילה של האדם, האדם הוא שותף לקדוש ברוך הוא בתיקונו של העולם. זאת ההבנה הרגילה. חז"ל באים ומחדשים חידוש עצום. ואומרים הפוך, שהחיסרון של העולם הוא אמצעי לזה שתהיה תפילה. כל החיסרון של העולם נועד למה? לזה שיתפללו. וכמה חז"ל לומדים דינים והלכות מתפילתה של חנה. משמע שזה דבר מאוד מאוד עמוק. וכידוע חנה נודרת כבר משלב מאוד מאוד מוקדם שהיא רוצה ילד, אבל היא מוכנה להקדיש אותו לשם מראש.
כן, אתה מביא ילד לעולם, ואתה נותן אותו לאימוץ תוך זמן כל כך קצר, לא לאימוץ סתם, אלא להיות באמת משרת השם כל ימי חייו. חז"ל דנים עד כמה שמואל היה נזיר, לא נזיר. שמו של שמואל הוא מעניין, הרי בפשטות היה צריך להיקרא שאול, לא שמואל, כי מהשם שהלטיעו. מה פירוש שמואל? אומר אבן עזרא, שמו אל. מה הכוונה שמו אל? זאת אומרת, יש איזשהו צד בשם של שמואל שהוא מייצג את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהוא בבחינת מייצג הקדוש ברוך הוא. וזה מעניין מאוד שהדבר הזה בא לידי ביטוי בכל התפקידים ששמואל מילא. שמואל היה מנהיג, שמואל שימש לפי הזוהר בכהונה. בפשטות שמואל הוא לוי, הוא לא כהן. הזוהר אומר שהוא כהן, כן? אמרנו, משה ואהרון בכהנם ושמואל וקורא שמו, אז זה מאוד לכאורה, זה תואם מאוד את מה שנאמר. שמואל היה שופט. זאת אומרת, כל תפקידי ההנהגה, וכמובן שמואל היה בראש ובראשונה נביא, כל תפקידי ההנהגה נמצאים בו, ובכולם הוא מצליח לייצג באופן הנאמן ביותר את הקדוש ברוך הוא. לכן שמו אל. ראשית שירותו במשכן שילה וראשית הופעת הנבואה גדל אצל אלי, וכולנו מכירים את המציאות העגומה של המשכן בימי אלי ובניו, שחוטפים את הבשר, שלפי לשון חז"ל בכל אופן מעכבים את הנשים לחזור לבעליהם אחרי לידתם, וכן על זה הדרך. והוא מתנבא מן ההתחלה מתוך מציאות שהדבר הראשון שנאמר לו, שמה שאתה רואה לנגד אליו, לנגד עיניך, הולך להיות חרב. תחשבו, הוא נכנס עכשיו לתפקיד שמה שהדבר המרכזי שאומרים לו, מה שגדלת בו זה הולך להיות חורבן. אתה מתחיל בחורבן, זה דבר מאוד קשה. הנה אלי הוא הדמות בה הידיעה, והדמות הזאת אוטוטו איננה. ולראשונה יש פה נבואה שהיא הולכת ופורצת. כן, אומר הכתוב, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע כי נאמן שמואל לנביא לאלוקים. מתי הייתה נבואה קודם? אצל דבורה הנביאה. בכל תקופת השופטים לא מצאנו איזושהי נבואה שמלווה את ההנהגה של השופטים, לא, זה משהו חריג. ובהמשך הספר אנחנו נשמע להקת נביאים. זאת אומרת, שמואל מצליח לא רק להיות הוא נביא, אלא ליצור תפקיד בעל משמעות שבעקבותיו רבים וטובים הופכים להיות הנביאים. במקום ההנהגה של אלי שהוא כהן, יש הנהגה עכשיו של נביא. כידוע, גם בספר השם נבואה הוא גם נביא, הוא גם רואה, הוא גם איש האלוקי. ואז מגיע חורבן שילה, שבסופו של דבר הוא קיום הנבואה שניבא שמואל. בסופו של דבר השלב הראשון והפרקים הראשונים בספר שמואל, אחרי ששמואל הוא נביא, הם פרקים של התבוסה הגדולה, נדודי אהרון, שבפשטות הפסוקים אין לשמואל שום קשר. נחלקו הראשונים עד כמה כשנאמר לבני ישראל לצאת, שמואל אומר או מישהו אחר אומר, אבל הוא לא נוכח שם. תשימו לב, פרקים ה' ו-ו' בשמואל א', שמואל לא נוכח. כל התבוסה מול הפלישתים, כל נדודי אהרון, שמואל כבר נביא לשם, כל העם יודע מזה, אבל הוא לא נוכח שם, הוא לא נמצא שם, זה לא במקרה. ואז אנחנו מגיעים לפרק ז', שהוא הפרק של שמואל הנביא. ודבר ראשון, ואני חושב שכדאי שנקרא את הדברים בפנים, כי אני חושב שהם מבטאים באופן מאוד מאוד רציני
את השינוי שחל. ויהי מיום שבט אהרון בקריית יערים, וירבו הימים, והיו 20 שנה, וינהו כל בית ישראל אחרי אדוני. הכתוב לא אומר מה הביא אותם לנהות אחרי השם. אין לי ספק שעבודתו של שמואל היא זאת שגרמה בסופו של דבר שתוך 20 שנה יש פה שינוי דרמטי. השינוי הראשון הדרמטי זה קודם כל כמובן כל הביור של עבודה זרה. תחשבו, עבודה זרה של מאות בשנים, תקופת השופטים מעל ל-300 שנה ללא צל של ספק, מלאה עבודה זרה, כולנו מכירים את המעגל של ספר שופטים, כן? עם ישראל עובד עבודה זרה, ואז פונים לשם, ואז מביא להם מושיע, ואז יש ניצחון, ואז עוד פעם, כל המעגל. שמואל לראשונה ברמה ממלכתית מבאר את העבודה זרה. עכשיו בפשטות הביאור הזה הוא גם מועיל למאות שנים. מתי מצאנו בפעם הבאה עבודה זרה ממלכתית משמעותית? בימי אחאב. זאת אומרת, שמואל עושה פה מהפכה. כתוב בשלושה פסוקים. שמואל מבאר עבודה זרה. שיש פה עוד דבר. יש פסוק מופלא שמופיע בדברי הימים. ואני רוצה לקרוא אותו. והוא פסוק שמתאר מה שנעשה בימי יאשיהו. אומר הכתוב, אני מזכיר, יאשיהו עשה ביאור מוחלט של העבודה זרה בכל ארץ ישראל, כינס את כולם, ואומר ככה, ולא נעשה פסח כמוהו בישראל מימי שמואל הנביא, וכל מלכי ישראל לא עשו כפסח אשר עשה יאשיהו, והכהנים והלוויים וכל יהודה וישראל נמצא ויושבי ירושלים. איזה יופי. זאת אומרת, מה שעשה יאשיהו לא נעשה פסח כזה מימי שמואל הנביא. היכן הפסח הזה של שמואל הנביא? הוא לא כתוב. זה לא פלא? הפסח, שזה המשמעות שלו עמוקה, זה קריטת ברית מחודשת של כנסת עם הקדוש ברוך הוא. שמואל עושה, והכתוב לא אומר עליה המילה. לפי עניות דעתי, זה בדיוק אחרי ביאור העבודה הזרה. כי אנחנו יודעים הרי שפסח, המהות שלו זה ביאור עבודה זרה וקריטת ברית עם השם. אז זה קורה בדיוק לפי עניות דעתי בעיתוי הזה. ואז, וזה מאוד מתחבר עכשיו לנושא של כל הכנס, הנושא של הגבורה, שמואל אחרי הדבר הזה, כשעם ישראל עכשיו מבין שהוא המנהיג שלהם, הוא בעצם מכנס את כל ישראל למצפה. לא ניכנס לזיהו של מצפה, מכנס את כל ישראל למצפה, ואז יש תשובה, ואז יש צום, ואז יש תפילה גדולה, ואז יש קורבן, והוא מלווה את המלחמה הזאת השנייה, שהיא תיקון של מלחמת אבן העזר הראשונה. זה לא מתרחש באבן העזר, אבל שמואל לוקח את האבן והוא קורא לה אבן העזר. למור, זה תיקון של אבן העזר הראשונה. זאת מלחמה שבאה בעקבות מציאות של תפילה, של צום, של קורבן, ולכן עד אינה עזרנו השם, כך שמואל דורש את המקום. ואז קורה דבר מאוד מרתק. שמואל איננו יושב, אמרנו ששילו כבר חרבה. עירו של שמואל היא רמתיים צופים. באזור, נגיד בכלליות, לא ניכנס לזה, באזור נווה צוף של היום. שם שמואל נמצא. שמואל לא נשאר בעירו. שמואל מסתובב, עובר עוד מקום ועוד מקום, עובר לגלגל ולבית אל וחוזר. שמואל הוא מנהיג שמאוד משמעותי לא להיות עם העם, עם הפנים אל העם. וכך בעצם, כך הוא מנהיג את כל ישראל בכל תחומי החיים, כמשה ואהרון. בניו לא הלכו מדרכה, בניו לקחו שוחד ועיתו משפט. כשנתבונן ביחס שלו למלוכה, נדמה לי שאפשר להבין את הדבר הבא. קודם כל, ההתנגדות שלו למלוכה היא לא עניין אישי, היא עניין מהותי עקרוני. שמואל בעצם, הרי אני מזכיר,
גם הקדוש ברוך הוא התנגד למלוכה. שמואל מייצג בדבר הזה את הרצון של הקדוש ברוך הוא שלא תהיה מלוכה. אבל מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה? אתם כל כך רוצים? טוב, אז שתהיה מלוכה. אז שמואל זורם עם העניין הזה. אבל מה העיקרון שהוא קובע? הוא אומר, אתם חושבים שהפתרון להנהגה בישראל זה שינוי המשטר? אתם התבלבלתם. לא, לא שינוי המשטר. הנקודה היא לא שינוי המשטר. השאלה אם אתם והמלך שלכם תלכו בדרך השם או שלא. זאת שאלת המפתח. הבעיה, הנקודה שתשנה היא לא השלטון. המנהיגות של עכשיו היא מנהיגות בלי מלוכה. שאלה, כשיהיה מלך, תלכו אחרי השם, אתם ומלככם, או שלא תלכו אחרי השם, אתם ומלככם. בזה תלוי הניצחון. בסופו של דבר, אני אקרא פסוק מפורסם שכולכם מכירים. כשבשמואל א' בפרק תדבר, אומר שמואל, ויאמר שמואל, החפץ לאדוני בעולות וזבחים, כי שמוע בקול אדוני, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אלים. מה אומר כאן שמואל? אתם חושבים שהפתרון זה להקריב קורבנות? שמוע מצאנו במה בישראל בקשר לשמואל. ברכת הזבח אומרים חזר שמואל. בית מדרש ונביאים הזכרנו, ניות ברמה, כל שלל המלחמה הופך להיות אוצרות של קודשים. חזר דורשים על שמואל ודוד שיושב בניות ברמה, והם דורשים שהם דרשו בנויו של עולם. ומה זה נויו של עולם? אומר רש"י, למצוא מקום לבית הבחירה מן התורה. כביכול שמואל בראייה העתידית שלו, בידיעה שהוא הולך להיות כרגע נביא לשם, ובאיזשהו שלב עכשיו עם העניין של המלוכה, שימשך את שאול ואת דוד, ויש יחס מאוד שונה ביניהם. את שאול הוא אוהב, את שאול הוא מנשה, את שאול הוא מתאבל כשהוא לא. מי שיעיין בפסוקים יגלה דבר מדהים. אין שום דיבור בין שמואל הנביא לבין דוד המלך. במפגשים השונים שיש, הכתוב לא אומר שהם מדברים. זה אומר משהו. שמואל באמת קשור מאוד לדמות של שאול. ובסופו של דבר, מה שאנחנו רואים כאן זאת הנהגה, בהרבה מובנים הנהגה אידיאלית, שכוללת נבואה, שהולכת וגדלה, שכוללת הנהגה רוחנית, שכוללת משפט כשהוא מסתובב כל ישראל, וכולל גם תיקון של עבודת השם בכל המישורים. לכאורה, לא חסר המלכות. יש פה הנהגה מופלאה, הכל טוב. לא חסר מלך. באמת לא חסר מלך. הנה, יש פה מנהיג שממלא את כל היעודים ואת כל התפקידים באופן נפלא, ומלך לא חסר. מסתבר באמת שזה לא מה שחסר. ומסתבר שאכן, כפי ששמואל טוען, אכן יש את הדבר הזה שאומר אפשר להנהיג את ישראל כך גם בלא מלכות. אבל ביקשתם מלך, אז יהיה מלך. ככה הקדוש ברוך הוא קבע. הדבר האחרון שאני עוסק לעסוק בו זה גבורת ישראל אז והיום. בסופו של דבר, שמואל הוא דוגמה מופלאה של היכולת לתקן את מה שנפגם. זה נכון לגבי עבודה זרה, זה נכון הקרב השני באבן העזר, שלא במקרה אמרנו קורא לו אבן העזר למרות שזה לא שמו של המקום.
בסופו של דבר, המלחמה השנייה הייתה שונה לחלוטין מן הראשונה. במקום לייחס בארון שהוא פטנט, שהוא מושיע, זה צום, זה תפילה, זה קורבן, זה תשובה. גם משכן שילה וגם המקדש בירושלים זה לא פטנט. אני מזכיר לכם מה שנאמר לירמיהו בפרק ז', כולנו מכירים את הנבואה המפורסמת הזאת, היכל השם, היכל השם, היכל השם אמר. ומה אומר הנביא ירמיהו אל האנשים ערב חורבן הבית הראשון? כי לכו נא אל מקומי אשר בשילה, אשר שיכנתי שמי שם בראשונה, וראו את אשר עשיתי לו מפני רעת עם ישראל. במילים אחרות, תבינו, יש בעיה בהתנהגות הזאת, במה שקרה בשילה. וכך הם חוו. הגבורה של שמואל קשורה בשייכות של כולנו לעם אחד. ושמואל, יש פה איזה רמז, אני ממש מסיים את הלב. לא, אתם רוצים לשמוע את זה מקרוב, אני אשים את זה ש... אני הבאתי, גם בי הרי. טוב, אני אתכם מסיים. בסופו של דבר, הגבורה של שמואל היא בין השאר בזה שהוא הפך את כולם לעם אחד. ולאחר ביום עבודה זרה, הכתוב מציין שאלף הפלישתים כל ימיו לא חוזרים, והוא מדגיש בפסוקים את הנוכחות של כל ישראל. מעבר לרוח השם שמפעמת בגיבורים, אנחנו מבינים שאחד המרכיבים החיוניים בגבורה היא היכולת שלנו להיות עם אחד. ואחד הכלים לאחדות, ובזה אני אסיים, זה היכולת להיות אחד. זה יכולת להתגבר על זה שאתה חושב שכל האמת אצלך, ושאתה מבין שגם לשני יש מה לומר. יש באמרה מופלאה של רבי יונתן מאבשיץ, זכר צדיק לברכה, שאני מרבה לצטט אותה, שאומר, מהו המדד למחלוקת לשם שמיים? עד כמה אתה אוהב את מי שאתה חולק על דעתו. אנחנו כל כך רגילים לזהות אדם עם דעה, ודעה עם אדם. אם זה אדם, זו דעתו. אם זאת הדעה, אז זה האדם. ברבי יונתן מציע פה איזושהי דרך לפתור את העניין. אתה רשאי לגמרי לגמרי לחלוק על השני באופן ממשי לגמרי. בתנאי שאתה אוהב אותו. המחלוקת היא לא עוברת לפסים אישיים. נדמה לי שזה כיוון מאוד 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 משמעותי. היכולת שלנו להכיל דעות שהן אחרות מאיתנו לגמרי, ולאהוב עדיין את כולנו. זה נכון לגבי שמואל, וזה נכון גם לגבינו. בעזרת השם, אנחנו מתפללים קודם כל שנזכה לישועה גדולה בימים אלה, בכל המקומות, בצפון, בדרום, גם במרחקים, שנזכה באמת שהחטופים יחזרו במהרה, שהקדוש ירפא את הפצועים ושהמפונים יחזרו לבתיהם. ברכת השם עליכם.